שלום, שלום, אתם יודעים לאן הגעתם? כן, אתם יודעים לאן הגעתם, הגעתם לגמר. חבר'ה, אנחנו בגמר, וואו. יום ארוך, הרבה משחקים, הרבה כיף, הרבה עניינים. הרבה שחקנים והרבה משחקים והרבה שידורים. כן, אתם בטורניר ההתאחדות הישראלית למשחקי מחשב מספר 7. אנחנו נמצאים בסוף היום שלנו, בגמר. בוא נשאל את החבר'ה אם זה best of 3 או best of 5. אבל בכל מקרה, אנחנו נמצאים על מפת השקורס פלטו. שקורס פלטו, שקורס פלטו. והמתמודדים שלנו להיום הם בלייט, מי שלא יודע זה יוסי, דניאל, מה שזה לא יהיה, שהוא כבר נמצא בגמר הרביעי הרצוף שלו או משהו כזה, וזה best of 5 כנראה. ובצד השני של המפה, בפינה התחתונה מימין, נמצא פיור, פיור הזרג שלנו, ששניהם ניצחו הרבה שחקנים טובים ועבדו ממש קשה כדי להגיע לפה. אנחנו נמצאים בגמר, הנה מיאל אומר שזה best of 3, ו... כן, יהיה מאוד מעניין. שתי שחקנים מאוד טובים. מאוד מאוד טובים. שתי שחקנים מאסטרס. וזהו, לשניהם כבר מובטח פרס. אחד מהם הוא חבילת קלפים של פוקר, מעודרת כזאת, משהו מאוד נחמד. אגב, זה לא משנה, אגב, מה הפרסים. חשוב שא', יש פרסים, וכמובן בחסות MSI, החברה שתומכת בנו, ונותנת לנו את הפרסים האלה, שאגב, הווידאויים שאנחנו משדרים היום, שאני משדר היום, מוקלטים על ידי עמיאל וישלחו אליה. הם גם הראו את הלוגו שלהם, הם גם הראו שאנחנו מפרגנים להם, כי הם אחלה של חבר'ה, ואנחנו נחזיר להם בחזרה כמו שהם נותנים לנו. ובסך הכל אנחנו נמשיך להתפתח איתם, בשאיפה שיהיו עוד הרבה דברים חדשים. רק שנייה, please do not speak on stream. וכן, אנחנו נראה לאן המשחק הזה הולך. הולכת לנו סדרה מעניינת, שתי שחקנים שלא מוותרים, שתי שחקנים מאוד טובים. יש לנו פה SCV שינסה למנוע את האקספנשן הזאתי, אבל גם ככה פיורית הבריאות, באתי להגיד בריכה, את הפול שלו מוקדם, זה לא יעקב אותו בכל כך הרבה זמן, כי גם ככה אין לו את הכסף כרגע להוריד אקספנשן, ועד שה-SCV הזה ימות, כי אני לא את הכסף, זה בסדר גמור. הלינגים האלה אפילו לא מתייחסים ל-SCV הזה משום מה, עכשיו הם כן יורידו אותו, ה-SCV הזה ימות, וה-Expansion עולה. בוא נראה לו כבר לראות את זה, הוא היה צריך לראות את זה? לא, הוא לא ראה את זה. ה-SCV הזה מת שנייה אחת, כי בדרך כלל אחרי שה-SCV מת אתה יכול לראות לעוד שנייה אחת מה קורה בשטח פחות או יותר. אני לא יודע אם אתה יכול לתפוס בעניינים מזה, אבל אתה יכול. או שזה רק את היחידות שהרגו אותך, אני לא יודע את זה בדיוק. בכל מקרה, יש לנו One Rex ו-Factory מבלייט, בעוד שכרגע אין שום טק לפיור, אפילו אין לו גז. שתי שחקנים הולכים לבילדים שהם אוהבים ויודעים, שידרנו מקודם את בלייט ושידרנו מקודם את פיור, ושניהם כרגע עושים את הבילדים שהם עשו במשחקים הקודמים, לא מנסים להשתגע יותר מדי, לא הכינו איזה הפתעה ליריב שלהם פחות או יותר, למרות שזה best of 3, וכן הייתי רוצה לראות פה איזה קצת בלגן על המפה, אבל אתה יודע, שלבים האחרונים, אולי השחקנים קצת מפחדים. אקספנשן יורדת לבלייט, והפקטורי הזה התחלף עם הברקס כדי שיהיה לו כמה אליונים בחוץ למפ קונטרול. הריאקטור פה נגמר והתחיל להוציא אליונים 2 במכה. בינתיים מה מעניין חוץ מהקריפטומר המטורפים שפיור מוריד לנו פה? שום דבר, אפילו אין לו גז עדיין. יכול להיות שהוא עושה את הספני שהוא בילד. מי שלא יודע מה זה הספני שהוא בילד, זה אומר שאתה לא מוציא את הגז שלך עד שאתה מגיע ל-40 סופליי. אתה מסתמך רק על ליגים ועל ספיין קרולרים שיגנו עליך, וזה בדיוק מה שהוא עושה עכשיו, הוא מוריד שתי ספיין קרולרים. לא עושה רושם שמתכוון לקחת את הגז שלו ממש בקרוב. יש לו בסך הכל שתי לינגים בחוץ. זה מה שהוא אוהב להוציא, זה מה שהוא מוציא. אחד פה באקספנשן, אחד פה בטאוור. הוא יראה את העליונים האלה, הספיין קרולרים האלה. אמורים לסיים בזמן, לפי דעתי, לא? הם חצי דרך, העליונים חצי דרך. אמור להיות בסדר. מוריד מלכה לחסום את הרמפה. אגב, אם אתה מוריד את המלכה בצורה נכונה, לא ברמפה הזאת, הרמפה הזאת היא קצת גדולה מדי, אבל ברמפות של מטלופוליס ושטר טמפל, אז המלכה יכולה לחסום לבד את כל הרמפה, פה היא לא יכולה, לפי דעתי, פה אפשר לעבור, כאילו. מהצד, הנה, אתם רואים את זה עכשיו יותר טוב, אני מניח. פה, משהו כזה. בכל מקרה, הספיין קרולרים האלה נתפסו מקום יותר טוב. אנחנו רואים פה ארבע רפיינריז, רפיינריז, אקסטרקטורים, תקראו להם איך שאתם רוצים, אבל ארבע באותו זמן. וזה אומר, מה זה מכוון אותנו? לספייר? אני מניח שספייר ירד פה בקרוב? לא בטוח, נראה.
אפילו אין לו, אין לו כלום כרגע חוץ מהפול. פיור עושה ממש דילי עם הטק שלו, דקה שמינית, דקה שביעית, אנחנו בתוך דקה שמינית כבר אין לו שום טק כרגע, עכשיו מוריד אבולושן צ'יימבר. יש פה בנצ'י. השחקנים הטרנים לא הולכים על בנצ'י עם קלוק בזמן האחרון, לא יודע, כל היום הזה לא ראינו בנצ'י אחת עם קלוק. לא ברור למה, לא ברור למה. אולי זה כמו שאמרנו, שחקני זרג התחילו לשלב את האבולושן צ'יימר בתור חלק מהבילד שלהם, בתור הסטנדרט, כאילו נגד טרן. יש פה סקן, הסקן הזה קולט פה את האבולושן צ'יימבר, הוא קולט שגם עדיין אין לר, למרות שהלר עולה פה, אז הוא לא יכול לדעת את זה באמת, אבל אם הוא יעלה עם האליונים האלה, הם תנראו את זה. אין לנו בלו פליים, נכון? לא. אין לנו בלו פליים. סתם אליונים נעמד קונטרול. הם ינסו את המלכה הזאת, ואולי המלכה הזאת כן תמות. בואו נראה, 38 HP, 10, כן, המלכה הזאת תמות. ולך אחורה בלי ספוג נזק, יופי, יש לנו פה ספור קרולר שיורד, בנצ'י בדרך, הוא שם לב אליה? הוא צריך, הוא היה חייב לשים לב אליה, אחרת הוא לא מוריד ספור קרולר. אבל הבנצ'י הזאת תיכנס. פיור רואה אותה עכשיו, והבנצ'י הזאת לא תעשה כלום. פיור אוהב לשחק עם הרבה מלכות, יש לו 3 מלכות, זה הסטנדרט שלו. גם אם הוא לא רואה בנצ'י, הוא מוציא 3 מלכות, וזה נחמד. וגם במשחק הקודם מול אימן, שאימן נכנס עם בלו פליים, הוא פשוט לא בנה לינגים, הוא בנה עוד מלכות, והתמודד עם זה. ובסופו של דבר נשאר מקדימה בדרונס גם, הבנצ'י הזאת תנסה ללכת מסביב לעשות נזק, בינתיים האקספנשן, כל ההליון והבנצ'י הזאת קנו זמן מספיק לבלייט להוריד את האקספנשן שלו, להתחיל לעבוד על הטנקים שלו, לא מוציא עדיין סייג', מוריד את הסטימפק, שסטימפק מאז הפאץ' האחרון לוקח שנה בערך עד שחוקרים אותו. יש פה וייקינג שסעד אוברלורדים, שזה נחמד. נחמד סתם. גורם לפיור לאבד עוד 100 מינרלים ועוד 100 מינרלים, אבל פיור לא ייתן לעצמו להיות סופליי בלוק בשלב כזה של המשחק. אני מתפלא שהוא לא לוקח שלישית עדיין, עכשיו הוא לוקח אותה, אנחנו רואים את השלישית רוצה להיבנה פה, אבל דרון נגד בנצ'י. אני מאמר על הבנצ'י, אבל לכו תדעו. סתם, הבנצ'י תנצח כמובן. רגע, אני אפילו יודע מי זה ספארוקס. בכל מקרה, לא יש שלישית קריירה לפיור. פיור זוז קדימה עם כל הלינגים שלו, רוצה לקחת את הטאוורים, מבין את זה, ויחנה פה עם הלינגים, שלו, עם הלינגים שלו לפני האקספנשן, רואה לפחות שאין שלישית, אפילו לא רואה את זה. בכל מקרה, דברים שמעניינים שקוראים לנו, עולות לנו 9 מוטליסקים, עולות לנו סיטשטיין כמעט נגמר, בואו נראה אם הוא מוריד טרנטים. לא נראה לי, אני לא רואה שום טרנטס להתמודד עם המוטליסקים האלה. והמוטליסים האלה יתפסו את בלייט בהפתעה כנראה, ויעשו אפילו די הרבה נזק. אנחנו נראה מה המצב כרגע של ה-1-1 בהריגות של העובדים, והמוטליסים האלה צריכות לשנות פה את המצב. פיור משנה את התוכניות שלו, לוקח את השלישית שלו פה. זה מאוד נחמד, יש פה וייקינג שינסה לתפוס עוד אוברלורד. יכול להיות שהוא גם יתפוס. יש לנו פה את ה... כן, 9 מוטליסים בדרך. אני כבר לא אומר מוטות, מאז אתם צוחקים עליי. וכן, תופס את בלייט ממש לא מוכן לזה, ובלייט רק עכשיו מתחיל לבנות את הטרנדים שלו. פיור צריך להבין את זה ופשוט לעשות לו הרבה מאוד נזק. המרינז האלה ממהרים בחזרה, לא עושה סטים איתם, עכשיו הוא עושה איתם סטים, אבל בואו נראה מה המצב. לא. 9 עובדים, כל מוטה הוריד את עובד אחד. ועכשיו הטרנדים האלה נפנו, והמוטליסק הרס הזאת תיגמר לה. אבל משהו מאוד מעצבן, זרג יכול לשים את המוטות פה, והטרן לא באמת יכול לזוז מהבסיס עכשיו. שולחים לי שהסטרים שלי לא עובד, אבל לא יודע אם מישהו יכול לרשום לי פה בצ'אט שהסטרים שלי כן עובד או לא עובד, לתת לי עוד פידבק לגבי זה, אני מקווה שהוא כן עובד, ואם לא אני מקסימום אצא לנסות לתקן את זה. בינתיים אני עושה רקורד למשחק, עמיאל אומר שהסטרים עובד, אז הכל בסדר, אז זה רק אימן, נועם גם מקודם אמר שהסטרים עובד, אז הכל בסדר פחות או יותר, אולי תנסה לעשות תפרש, יהיה בסדר. השלישית של פיור עולה, יש לפיור פיור הרבה לינגים והוא כנראה יהפוך אותם לזרגלינג, והוא הולך לעשות את הבאסט הרגיל שלו. זרגלינג, סליחה, ביילינג ספיד, הסטריפיקול הוקס עולה, יש לנו פה גם פלוס אחד וגם פלוס אחד לשריון וגם לנשק, לקלוז, ומנפסטיישן פיט, הפכנו אותו פה עולה. כן, אז עוד מעט יהיה לנו הייב, וכנראה הוא רוצה לעלות לברוד לורדס.
בלייט מוריד את השלישית שלו, הם שווים בסופלייז כרגע, שזה לא מי יודע מה בשביל הזרג, אבל לזרג יש את כל המפה, אז הוא לא צריך להרגיש מאוים. עמוד הליסקים האלה פשוט הרגו את הווייקינג הזה שעשה אחלה של עבודה בשביל בלייט. הרגע, אם אני לא טועה, זה 2-3 אוברלורדים לפחות. לינגס, בלינגס חוזרים הביתה, ביילינגס, יש לנו ביילינגס כרגע, 20 ביילינגס בפרודקשן, וכן, בקרוב יהיה לנו אגרסיביות, אגרסיביות רבה מצד פיור. מוטליסקים, רואים פה את כל המרינז האלה, ונראה לי שהוא הולך לאהוב את מה שהוא רואה, כי כל הביילינגס האלה בקרוב יבואו וינסו להרוג את כולם. עומת יהיה לנו אגרסיביות, כנראה מחכה לטיימינג גם של הסנטר פקולוקס, גם לפלוס אחד פלוס אחד שנגמרים כרגע. הטיימינג האלה, כולם מסתדרים אחד אחרי אחד, וזה הזמן להיות אגרסיבי, לאן כל האוברלורדים האלה הולכים? זה הזמן להיות אגרסיבי. זה הטיימינג פה שאולי הוא חיכה לפי דעתי, למרות שיש פה פלנטרי פורטרס, יש פה הרבה טנקים, ונראה איך זה ילך, נראה איך זה ילך. הנה כל הלינגים והביילינגס האלה, אולי הם ילכו פשוט לנטשורל, יתעלמו פה מכל הטנקים וזה, וזה יכול להיות ממש קטלני עבור בלייט. זה יכול להיות קטלני אם הוא פשוט יעקוף את השלישית הזאת שכרגע מרובטחת היטב. וכן, זה מה שכנראה הולך לקרות. הוא כרגע עוצר, הוא לוקח את השלישית ואת הרביעית שלו, סליחה, את הרביעית ואת החמישית שלו תוך כדי. מוטליסקים מציקים פה מלמטה, המרינז האלה לא באמת יכולים לחזור. יש לנו פה דרופ שיוצא, מישהו סימן לי על המפה, אני לא באמת יכול לדעת, יש לנו פה דרופ של בלייט, וגם אם הוא יהרוג משהו, גם אם הוא יגיע בזמן, נראה לי שהוא פשוט יבוא לפה ומקסימום לבטל את זה, ויש לנו פה אינגייג'מנט גדול בכל הביילינגס האלה. בלייט לא מזיז מאוחר מדי את המרינז שלו, אבל כל הביילינגס האלה והרבה עובדים הולכים, הרבה לינגים. לפי דעתי בלייט כן ינקה את זה. פיור פשוט התאבד עם חלק גדול מהצבא שלו. לא נראה לי שהוא עשה את הנזק שהוא רצה. סליחה, אם הוא הרג 10 עובדים אז עם הזה, הוא כרגע מוריד עוד 9 עובדים, אבל לא קריטי. כן, 50 עובדים מול 64. משום מה בלייט לא זורק מיולים. בטח יש לו, אם אין לו מיולים על המפה, אז יש לו כסף למיולים כרגע. מעביר עוד ה-CVs. מה קורה אצל הזרק שלנו? הופך לקרקלינגס, הופך את הגרייטר ספייר, אנחנו רואים ממש את הצורת משחק. יש לנו פה דרופ שכנראה הולכת להוריד את הבסיס הזה. בואו נראה אם הלינגים יגיעו בזמן. אין להם עדיין את הקרקלינגס, הם יגיעו בזמן לפי דעתי. כן, הם יגיעו בזמן, ויש לנו פה פוש ענקי מצד שני כרגע עם מלא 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 מרינז. אני שמח שיש אנשים שעושים לי פינגים על המפה, כי אני לא מצליח להשתלט פה על כל האקשן הזה, אבל השלישית של פיור, מה שהייתה השלישית באורגינה שלו נופלת, בעוד שהחמישית שלו מחזיקה, הוא ילך פה אחורה. בלייט עשה את הנזק שהוא רצה, בלייט כרגע מוביל 40 בסופליי, שזה... וואו, פיור כרגע ממש מאחורה לפי דעתי. אבל הוא כרגע, אולי כנראה מחכה לברודלורדים האלה, כי ברגע שהברודלורדים האלה ייכנסו לפעולה, המצב יהיה יותר טוב. שימו לב שלמרינז האלה עדיין אין את הקומבט שילד, מי ששם לב, וברגע שאתה הולך מרין טנק ואתה לא מוציא קומבט שילד, קצת מוזר לי, לא יודע, טוב, יש לו פה הרבה מדיבקס גם שלא ברע לי נכון. בכל מקרה, מרין האלה עם שדרוגים של 1-1, לטנקים אין עדיין שדרוגים, ויש פה מניסקיין שקולטת פה את כל ה-36 ביילינגס האלה, ועוד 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 ועוד, יש לו הרבה ביילינגס שעולים. לאן כל אלה הולכים? כן, להוריד את הדרופ הזה פה. ההצ'רי הזאת נשארת עם 70 HP, וואו, זה נחמד. אבל כרגע המצב של הסופליי הוא שבלייט מוביל ב-43 סופליי הרבה ביילינגס, הוא מתקדם לאט לאט עם הטנקים שלו, שם טנקים על ההיי גראונד, אני אוהב את זה מאוד. הביילינגס והלינגזים כמובן לא יצליחו להשפיע. איפה המוטליסקים? כמה מוטליסקים יש לו על ה... כמה מוטליסקים? אין לו מוטליסקים בכלל, יש לו פה כרגע ברוטלורדס אחד בדרך, זה כלום. ובלייט מתחיל להתקדם עם הפוש שלו, ספרד יפה של המרינז. יוסי, כן, כנראה מוסיף את הוויקינג שלו כרגע, והנה כל הכוחות, והוא לא עושה, והוא עכשיו עושה מה כל המרינז, אבל כל המרינז האלה, כל הביילינגים האלה לא מתחברים עם המרינז, וואו! כן, הביילינגים האלה עכשיו מצליחים להרוג כמה מרינז, אבל זה עדיין לא הרבה, זה אפילו לא מאזן לנו בקצת הסופליי, המדיבקס האלה ירפו את המרינז האלה, הטנקים על האייגראונד עושים הרבה נזק, הטנקים בכלל, יש לו פה וייקינגס להתפודד עם הברודלורדים האלה. למרות שהוא מאבד פה כמה טנקים, והנה עוד פוש. כל הביילינגס האלה צריכים להתחבר עם המרינז האלה, אבל לא מצליחים, ברגע שהם ירדו מהקריפ בכלל יהיה להם קשה. פיור הולך אחורה, פיור על 97 סופליי, ועכשיו הוא ינסה, אם הוא יוריד כל המרינז האלה מצבו יהיה טוב, אבל המרינז האלה פשוט רצות אחורה עם סטים, לא נראה לי שזה יצליח. עכשיו הביילינגס האלה יורדות מהקריפ ויהיה להם בכלל קשה. איזה ספליט יפה מאוד של בלייט, מאבד פה הרבה מרינז, אבל עדיין ספליט נחמד לגמרי, וזה לא דוחף אותו אחורה, הוא נשאר מקדימה.
פיור כרגע במצב לא מי יודע מה, אין לו הרבה כסף, אין לו הרבה כלכלה, בונה דרונים תוך כדי, וואו, עמית מצידו, אבל הוא צריך כסף, הוא צריך כרגע יחידות, תבודד עם כל זה, מקריב עוד יחידות לשווא, אינפסטורים, אין אינפסטורים כרגע, האינפסטורים האלה יכולו לעזור עם הפאנגל גרוף הרבה, אבל מעדיף ללכת על ביילינגס, ותראו את השורה הזאת של הריאנפורסמנט שיוצאת מהבסיס של בלייט, בלייט נשאר כל הזמן הוא נשאר, כן, לא יצא לי המילה, אז אני פשוט אשנה אותה, ויכול להגיד קונסטנטיביות, אני פשוט אגיד שהוא נשאר כל הזמן, 30-40 סופליי מעל פיור, וכרגע יש לנו פה, אוקיי, זה ויקינגים שפשוט נלחמים עם כמה קורפטורים, אולי יוריד קורפטור אחד, כן, ויש פה מלא מרינס שהם נסו לקחת את האקספנשן הזאת, שהיא גם ככה לא פעילה, אבל כל יתרון שהוא יכול להשיג עכשיו זה משמעותי. פיור חוזר להוציא מוטליסקים, לא יודע כמה זה יעזור לו כרגע, יש המון מרינס על המפה. אבל נראה איך זה ילך לו. ברודלורד זה חד בדרך. הוא לא מצליח להשיג את המקרו שהוא משיג במשחקים האחרונים. מצב העובדים, 63-59. זרגה רוצה עוד עובדים פה, אני מניח. בלייט מרגיש שהוא בסדר, תופס פה את הרביעית שלו לאט לאט. וכן, פשוט חוצה את המפה בחצי, שם את הטנקים שלו ואומר, טוב, אתם היום לא תעברו מפה. גוסטים בדרך. זה יהיה מאוד נחמד, יעזור לו להתמודד עם הברודלורדים האלה, איפה שאר הוויקינגים שלו, איפה הוויקינגים שלו? אין לו הרבה ויקינגים בחוץ יחסית בכלל, ויש פה ריפר, בונה כאילו הכל, למה הוא בונה ריפר? אני, אוקיי, לא יודע. אבל בסדר, הנה, ריפר, אנחנו נשאר על הריפר הזה. נראה מה הוא יעשה, אני מת לראות מה הוא יעשה עם הריפר הזה, זה יכול להיות נחמד. אבל בכל מקרה, בלייט ממשיך לדחוף עם הטנקים קדימה, פיור מנסה להזן את עצמו בסופליי, מצליח להגיע קרוב, 28 סופליי, אבל הטנקים האלה דוחפים ודוחפים ודוחפים ולא נותנים מנוחה. הברודלורדים האלה מנסים ביחד עם כמה מוטות, יש לו קצת מהכל, אבל לא מספיק ביחד. עכשיו אולי הברודלורד האלה ייצאו, אני לא חושב שיש לבלייט מספיק וייקינגס, יש לו שתי וייקינגס, זה לא מספיק בכלל. הברודלורדים האלה יכולים לעשות הרבה נזק, לעשות את המייקרו אחורה, אסור לאבד כלום כרגע, והנה כל הלינגים והביינינגס באים. ננסו לעשות פה הרבה נזק, ננסו להנקות הרבה טנקים, יש פה הרבה מרינים שהולכים להילחם בהם בחזרה. פיור לפחות מצליח לנקות את הטנקים בהתחלה, אבל צריך לעשות מייקרו עם הברודלורד שלו אחורה, זה לא הולך, פיור מאבד כל הצבא שלו, חוזר למאה סופליי. אני לא יודע אם הוא יכול לעשות ריפרודוס לכל הדברים האלה, קורפטורים האלה באים מאוחר מדי כדי להתמודד עם הווייקינג, אבל כל המרינים האלה נכנסים, ופיור זורק את ה-GG well played.